עכשיו למדיניות מעוררת מחלוקת של משרד הרווחה בנוגע להוצאת ילדים מרשות הוריהם. מורן שכניק מביאה את סיפורה של משפחה שמתארת כיצד עובדת סוציאלית מנסה לה... מגיע בעצם מוקדם, מתפתח יפה, בא לבוש ומצוין, אמא שלא בא לקחת אותו בזמן. כך הוקלטה השבוע מנהלת מעון במרכז הארץ שבו לומד אחד הילדים של משפחת ג'. אביו של הילד טוען שחוות הדעת הזאת, כמו חוות דעת חיוביות דומות על ילדיו, מעולם לא הגיעו לבית המשפט, לדיון על דרישת הרווחה בעיר להוציא את חמשת הילדים מחזקת הוריהם. ניסו לה בכוח להוציא מהגננות דברים רעים שאין בילדים. והיא אמרה, את חייבת להגיד, תגידי ותגידי, וחזרה גם, תגידי דברים רעים. היא אומרת לה, לא, אני לא אגיד, והיא רשמה לה דוח על כל המצב שלהם. אז היא אמרה לה, אולי תשני מהדוח. לא, אני לא משנה. ורדה, היי, זאת. אהלן. תקשיבי, אנחנו, מכיוון שיש לנו דוחות מדהים גם לגבי שאר הילדים, ולא ברור מה קורה שם ומה מי המטפל העיקרי שם, אבל אנחנו רוצים לקיים את הוועדה על כל הילדים. העובדת הסוציאלית טענה בשיחה עם עורכת הדין שהדוחות מצביעים על הצורך הדחוף להוציא את חמשת הילדים מהבית. אבל אלינו דווקא הגיע הדוח הזה, שלפיו אחד הילדים ערני וחייכן, נוכחותו בגן סדירה ויומיומית, והוא ברוך השם בריא. גם הדוח הזה, כך סיפרה לנו היום עורכת הדין של המשפחה, איבד את דרכו לבית המשפט. לצערי הרב, לא מדובר באירוע חד פעמי. זה כמעט קורה בכל התיקים. הבעיה העיקרית היא שבית המשפט לא מבקש ראייה כתובה, כי בית המשפט ובצדק יוצא מתוך הנחה שהדברים הם דברים אמיתיים. אין סיבה שפקיד הסעד יכתוב דברים שאין בהם אמת. דיברה איתך מזמן עובדת סוציאלית? היא מציעה דוח על הגבי, אמרתי לה שהיא מאוד טובה ומאוד מתוקה. אמרתי שהיא דוחה קצת בגן, אבל היא נרגעת והיא ממש בסדר. אז היא ביקשה, היא אמרה שמצווה גדולה לדוחה, וזה הכל. המשפחה טוענת שמדובר בכסף. נגמר תקציב הרווחה שיועד למשפחה, וכעת כשאין מייכן לממן את העזרה, העובדת הסוציאלית העירונית בוחרת בדרך הקלה, להוציא את הילדים מהבית ולהעבירם לכלת חירום, משפחת אומנה. לא יתאפשר לממן יותר סומכת עבורו, כי הוא קיבל כבר שנה. אז החלופה היא הוצאת הקטינים מהבית, כי נגמר לנו הכסף לסומכת, יש לנו תקציב לטיפול בקהילה לשנה לסומכת. זה דברים שהיא אמרה לאב. לבקשת המשפחה לא חשפנו את שמה של העובדת הסוציאלית או את מקום המגורים. במרכז הארץ הם ביקשו שנאמר כדי להגן עליהם. ההורים רק רוצים לחזור לחיים נורמליים, ורק מבקשים שתקשיבו להם, כשהם טוענים שבית המשפט מקבל מידע חלקי, והילדים הם הנפגעים היחידים. התגובות מאגף הרווחה בעירייה נמסר כי הטענה ולפיה העובדת הסוציאלית אילצה את גורמי החינוך למסור מידע מוטעה שאינו משקף את האמת, חסרת כל שחר. מדובר בעיוות צורם של העובדות ובסילוף המציאות שכאמור איננו יכולים לפרט לגביה בשל חובת הסודיות. נוסיף כי מדובר בהאשמה חמורה ובפגיעה בשמן הטוב וביושרן המקצועי של העובדות הסוציאליות המטפלות במשפחה זה זמן רב במסירות, תוך הענקת סיוע מרבי על מנת להיטיב עם ילדי המשפחה לשון התגובה. לאחר שהורשע בפרט...